ואתה חוטף איזה טוב, כל מה שאתה יכול לחטוף. זה הכי חשוב, זה החיזוק הכי גדול, שיהודי מבין אחרי הכל, בתוך כל הכל. נכון, קשה לך, יש לך איסורים, יש לך קושי בפרנסה, בזוגיות, יש חולי, כל מיני, חסר צרות, השם ישמור. אבל האדם צריך תמיד לזכור, אוקיי, נו, אבל היום הזה יבוא, מה יישאר לך מהיום הזה? חטוף מה שאתה יכול. הקדוש ברוך הוא לא בא בטרוניה עם בריאותיו, הוא לא מבקש דבר שאתה לא מסוגל. ויש המון דברים שאתה כן מסוגל, תחטוף את זה, זה מה שישאר. יפה מאוד, הנה המקום כבר להעיר עם א'. יש פה ספרון שבועי שצדיקות מוציאות כל שבוע, אפשר לקבל את זה חודשי, 4 חוברות חודשי. יש פה אפילו טלפון, רבי אורן, אני נותן הסכמה בלב שלם ומעודד ומחזק שכל אחד יהיה מנוי בזה. זה דבר עצום, לחטוף טוב מרבנו. כמו שרבי נתן כותב, הוא להתגבר בכל מה שעובר עליו, לחטוף כל יום איזה טוב. יש פה קריאה יומית 5 דקות, יש פה 2 הלכות כל יום כפי שרבנו ציווה, כל יום ללמוד 2 הלכות מינימום. וחוץ יש בו קצת מסיפורי מעשיות, ליקוטי תפילות, משיבת נפש, שיחות הר"ן, ליקוטי עצות, ו5 דקות. וחטפת משהו. מה שישאר לך מהיום הזה, זה. כן, זה הרעיון בגדול, שיהודי צריך תמיד לזכור מה יישאר לי אבל. נכון, אתה צודק, אתה סובל, עובר עליך, אבל מה יישאר לך מהיום הזה? היום הזה עובר. וצריך תמיד יהודי לזכור שהיום הזה הוא גם כן יום מהחיים שלי. היצר הרע מכניס לאדם בלב שלו כאילו, עזוב, היום הזה מילא, שיימו. אבל זה ככה, מהתחלת החיים עד סוף החיים, כל יום הוא מבטל אותך. כל יום הוא אומר לך, זה לא. ביום הזה אי אפשר לעבוד את השם. ייתכן מאוד שאני לא מסוגל עכשיו לעמוד ביער כמה שעות וללמוד כמה שעות ואני יודע מה. אבל אתה יכול לחטוף איזה פסוק, איזה מזמור, כמה שורות פה, כמה שורות שם, אתה יכול. ותזכור דבר אחד, שיבוא בסוף החיים, מה ילווה אותך בדרכך האחרונה? זה מה שתפסת.